אוקיי, לפניכם שרטוט של גרף הפונקציה מינוס x בריבוע ועוד 6x פחות 5. חשבו את שיעורי נקודות החיתוך של הפונקציה עם ציר ה-x. בשביל זה מה אנחנו צריכים לעשות? יפה, אנחנו צריכים לא לאבד את השאלה. צריכים לעשות נוסחת שורשים. ובואו נתחיל. דבר ראשון, אנחנו צריכים את a, b ו-c, נכון? אז a שווה למינוס 1, b שווה ל-6 ו-c שווה למינוס 5. שאלה א', סעיף א'. ואנחנו רואים שמינוס x בריבוע פלוס 6x מינוס 5 שווה ל-0 בעצם. למה שווה ל-0? כי אנחנו בודקים נקודות חיתוך על ציר x וה-y שווה ל-0. עכשיו אנחנו מתחילים. x1, 2 שווה מינוס 6 פלוס מינוס שורש 6 בריבוע מינוס 4 כפול מינוס 1 כפול מינוס 5. אוקיי, כל זה חלקי 2a, 2 כפול מינוס 1. אז זה שווה ל מינוס 6 פלוס מינוס, 6 בריבוע זה 36, 36 פחות 20 זה 16, שורש 16 חלקי מינוס 2. זה שווה ל מינוס 6 פלוס מינוס 4 חלקי מינוס 2. עכשיו התשובה מתפצלת ל-2. מינוס 6 ועוד 4 חלקי מינוס 2, שזה שווה למינוס 2 חלקי מינוס 2, שזה שווה ל-1, ומינוס 6 מינוס 4 חלקי מינוס 2 שווה למינוס 10 מינוס 2 שווה ל-5. יש לי שתי נקודות חיתוך, 1 פסיק 0 ו-5 פסיק 0. אוקיי, אז A זה יהיה 1, 0, ו-B יהיה 5. 0. ב. חשב את שיעורי נקודות החיתוך של הפונקציה עם ציר ה-y. אז בשביל ב אין לי מה לחשב, כי אני יודע מה, שנקודת החיתוך עם ציר ה-y היא תמיד 0 פסיק c, נכון? אז יהיה 0 פסיק מינוס 5. אז פה זה 0 מינוס 5. אז יש לנו גם את א' וגם את ב. ג. מה המרחק בנקודה c לראשית הצירים? ג. בין c מפה ועד לפה, אם c מינוס 5 ב-y וראשית הצירים זה 0, אז המרחק הוא 5. אז 5 יחידות. ד. מיצו את המרחק בין נקודה a ל-b. מה המרחק בין 5 ל-1? כמובן 4, או שאפשר לרשום שזה 5 פחות 1, תמיד הנקודה הרחוקה פחות הנקודה הקרובה ל-0, שווה 4 יחידות. a. אז גם ג' מצאנו, וגם ד' מצאנו, מיצו את המרחק בין נקודה A לראשית הצירים. טוב, זה פשוט. אם A נמצאת באחת, אז המרחק הוא 1. אוקיי? 1 יחידה. זהו. בהצלחה.